אנחנו עשינו עד עכשיו בעיקר מחקר ופיתוח. עשינו כל מיני דברים שבשביל בסופו של דבר לאפשר את זה. הדבר הזה שם אותנו במקום שבו אנחנו כבר יכולים להציע את השירות הזה לאוכלוסייה. זאת אומרת, עכשיו פה ממש להתחיל לטפל בחולים, בלעזור לחברות תרופות, לפתח את התרופות שלהם וכו'. המצווה, הברכה זה לקבוע מזוזה. ברוך אתה השם, שהתקנו במצוותיו וצווינו לקבוע מזוזה. מכל הברכות וכל המצוות בתורה, זו הברכה היחידה שבלשון הזה לקבוע, שקובעים משהו. קביעת מציאות. הדבר היחיד ביהדות בתורה שכתוב לקבוע זה מזוזה. שהמזוזה זה לשון לזוז. רק שהמם עושה את זה כמו מזיז. אז אם זה מזיז וזה תנועה, למה קובעים אותו? כאילו, יכולה לקבוע ולזוז זה שני דברים הפוכים. ולכן מסבירים, יש מושג שהר"ם משתמש פה, שזה נקרא כוח המניע הבלתי מתנועע. יש דבר אחד שהוא מניע את הכל, שהוא מזיז את הכל, אבל הוא בעצמו קבוע, הוא לא זז, הוא לא משתנה. כמו שהפסוק אומר, אני השם לא שניתי, אבל אני מזיז את הכל. אז כך לגבי הבניין הזה, צריך להיות קשור למישהו קבוע, אבל שהוא מזיז את כל הדברים. זה הברכה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצווי סוף וציוונו לקבוע מזוזו. אמן. ביקשנו, ואני מאוד שמח שהרב נענה לזה, לכבד אותנו בזכות לתלות את המזוזה במשכננו הנוסף. זה עוד איזשהו סגירת מעגל שאנחנו עושים. אנחנו לא רוצים לסגור מעגלים, אגב, אנחנו רק פותחים אותם, אבל יש בתוך המעגלים שנפתחים גם כמה כאלה שנסגרים בדרך, ויש פה איזשהו תהליך למי שעוד לא יודע, אני מניח שחלקכם שמעו כבר את הסיפור הזה. למעשה אחד ההתחלות של החברה היו אצל אחד החסידים של הרב, וגם הרב עצמו היה אולי בלי ידיעתו במידה מסוימת מעורב בזה. קודם כל שיהיה בהצלחה. עכשיו שמענו שעוברים לשלב המעשה. לעבור מתיאוריה לפרקטיקה זה באמת מעבר חד, וזה התכלס. יש פסוק שאומר, כל הנקרא בשמי ולכבודי ברעתיו יצרתיו אף עשיתיו. אז כתוב שבין הבריאה זה עולם המחשבה, כמו שיש פה אנשים שהם חושבים, המפתחים. ויש עולם הדיבור, עולם הדיבור זה היצירה, עולם היצירה בקבלה. דיבור כאן זה שהעולם ידעו מכאן, פרסום, צריך לדעת מה קורה כאן. אבל אחר כך, אחרי הבראתיו, שזה המחשבה, והיצרתיו, שזה הדיבור, בא המעשה. יש בנפש 3 דבושים של הנפש, מחשבה, דיבור, בסוף מעשה. יש פתגם מפורסם, המעשה הוא העיקר. צריך להגיע לשלב המעשה. עכשיו שמענו שזה עכשיו המעבר היום, והקביעת מזוזה שעשינו, שזכינו ברוך השם, זה כדי לעבור למעשה שהוא העיקר. כתוב שמעשה זה לשון תיקון. במעשה בראשית המילה האחרונה זה לעשות. אשר ברא אלוקים, ברא זה בריאה, זה מחשבה. ברא אלוקים לעשות. השם חשב, אבל התכלס בשביל מה הוא חשב? בשביל לעשות בפועל. וחז"ל אומרים שלעשות זה לתקן. כאן לתקן זה לרפות. אין לך תיקון יותר מאשר רפואה, להביא רפואה יהודי במצוקה. שזקוק לרפואה ולכל העולם כולו, כדי להביא גאולה ושלום לעולם, כולם צריכים להיות בריאים. אז בשביל זה, פה אנשים מטורפים שמענו הרגע, עובדים בטירוף כדי שכולם יהיו בריאים. אז שהשם יעזור שזה יצליח בגדול. כתוב, נאמר עוד משהו קטן,
שעכשיו המעשה, שזה להעביר רפואה בפועל לאנשים, לחולים, אז כאן במקום להיות רק פיתוח, רעיון, הופכים להיות רופאים. קודם שמענו שרופאים מביאים אולי פציינטים חולים לכאן, אבל מי שעובד כאן הוא חייב לעבור עכשיו אף אסיטיב, להיות הוא בעצמו רופא עכשיו. כתוב שרופא, יש גיאומטריה מפורסמת בקבלה, שאחד מהשמות של מלך המשיח זה פלא יועץ. הוא נותן עצות פלאיות, לא סתם עצות, משהו רגילים לשמוע, משהו שלא שיערתי, לא חלמתי על עצה כזאת, על דרך כזאת, איך לתקן, איך לרפות. המילים האלה, השם הזה פלא יועץ שווה רופא. כתוב שהרופא האמיתי הוא ממציא, הוא כאילו עולה על דעתו משהו חדש. קודם אמרנו שיש 3 עולמות, בריאה, יצירה ועשייה. אבל למעלה מכל השלושה יש עולם האצילות. מה זה האצילות? זה השראה האלוקית. כשאדם מקבל השראה לחדש משהו שלא היה. משם בא העצה הפלאית. והרופא האמיתי הוא צריך לקבל השראה משם שהוא יהיה פלא יועץ להמציא עצה פלאית. בכל אופן, איך אפשר קצת להבין מה זה פלא יועץ? עצה פלאית לרפות חולה. יש עוד פסוק שכתוב עצות מרחוק אמונה אומן. פסוק בנביא. העצות באות ממקום רחוק. בקבלה רחוק קוראים זה מקיף הרחוק. שמקיף הרחוק בנפש זה אמונה פשוטה. לכן כתוב עצות מרחוק אמונה אומן. מה זה אומן? מה זה אמונה? אומן זה חזק. אמונה אומן, הכוונה אמונה חזקה, שוודאי יהיה טוב. אפשר אפילו לומר וורד כזה, שזה נקרא דרך מליצה, שלא יודע איך כאן התיאוריה סוברת, אבל בעולם סוברים שהמחלה הזו זה בעיה של מערכת החיסון. בלועזית קוראים לזה immune system. ואפשר לדרוש, המקובלים היו דורשים גם כן לשונות לועזיות, שאימיון זה מצלצל לי כמו האמונה. איך אפשר לחזק את האימון סיסטם? עם אמונה. אמונה שיהיה טוב. גם אמונה, כאילו האנשים מטורפים שמאמינים במה שהם עושים. שהולך להיות כאן בשורה. בשורה לעולם היהודי, בשורה לכל האנושות, שאפשר לרפות דבר שעד עכשיו חשבו שזה קשה ביותר. אז שוב נסיים שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו את ההשראה, את עולם האצילות, דרך השכל, שזה עולם הבריאה, דרך הדיבור, הפרסום, שזה היצירה, אבל האף עשיתי והמעשה הוא העיקר שפה יצליחו לרפות אנשים, ושכל אחד יהיה פה בבחינת פלא יועץ, יהיה רופא. אז שהכל יהיה בהצלחה רבה ומופלגה.